ערב טוב. שנייה. איך אמרת גולה? חגית, נכון? מה, חגי? שלום לכם, קליפס, תוכנית אחרונה לפי שעה, והספקנו במהלך העונה הזאת לשדר לכם כמעט כל קליפ עברי שראוי ואפשר לשדר מאז ימי קפה טורקי ועד ימינו אלה. לא את כולם, אבל באמת כמעט. והיום יהיה לנו בהקרנת בכורה, קליפ חדש לשיר חדש של ירמי קפלן שנקרא מחטט, יהיה לנו קטע נוסטלגי מהימים שאלי ישראלי היה מגיש את עוד להיט, אם אתם במקרה זוכרים, זה יהיה שיר של טיסלאם. ויהיו לנו Two Unlimited באחד מאותם שירים שלהם שנשמעים בדיוק כמו כל שאר השירים שלהם. כן, יהיו לנו שני קליפים של אביב גפן, שהראשון שבהם קצרצר ומשעשע עד מאוד, יצולם יחד עם החברה שלו דאז קרין אופיר, וזה נקרא בית נבנה. אביב גפן הצליח לעורר דיון ציבורי נרחב בשאלה מהו בדיוק הלך הרוחות אצל הנוער, בין השאר, כי הוא הביא בצורה מאוד בלתי מעובדת, אולי אפילו אפשר לומר תמימה, דברים שעד אז לא היה נהוג להביא בשירים. במרכז המיני סערה הזאת עמד השיר עכשיו מעונן, בו מופיע משפט המחץ, אנחנו דור מזוין, ואפילו כאלה שלא התייחסו ברצינות ליצירתו של אביב גפן, שמו לב שאם יש כאן משהו שכל כך הרבה אנשים הולכים אחריו, ראוי לכל הפחות לבדוק מהו בדיוק הדבר הזה. הנה, עכשיו מעונן. שלום איתמר. שלום. שלום, תפסיק רגע לנגן, תפסיק רגע. תגיד, זה שאתה בטלוויזיה, זה הפך אותך לילד מפורסם? כן, יש לי מעריצות, והם חיכו לי ליד השער של הגן והעריקו עליי, כי הם אוהבות את צעירי תל אביב. וילדים בגן, מה הם אומרים? הם כל הזמן מכריחים אותי לעשות חיקויים של הפינה שלי ולשיר, כמו שלמשל, טוביה צפיר. הוא עושה חיקויים של אריק שרון, היי, היי, ואני יצחק רבין, ונו, טוב. ורק אני עושה כל הזמן ילד, ונמאס לי, נמאס לי כי אני כבר לא ילד, אני שחקן, ואין לי מה לעשות כל היום בגן, כי אני טוב. כבר בן 22 אז... ואני קומיקאי. אז מה אתה רוצה לעשות? שנמאס לי, נמאס לי ללכת לגן כל יום ולעשות עובדה, עובדה, והפס לי ברשותי הבן זולה לבטיחים, זורחת השמת, ונאי, נאי, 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 היא בוכה, מי אשתך, גז, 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 כי אתה מתרגז, גז, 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 אני מתרגז, שתמות המן בקבר של נאצר השחור, אבא שלך הרום כולו, אבא שלך הרום כולו, יא בן זולה לבטיחים שתמות אמן, וסוף כדור הארץ הגעתי באדום, בין השנים, בין השנים, אוריה בגוגויים, אוריה בגוגויים, אני לא יכול יותר, נמאס לי, אני לא מסוגל, אמא של יוני, אמא של יוני, לא יכול לעשות את זה יותר, יורד לך אדם מהנעליים, אלן גדי, אלן איזה כלב כמות, לא יכול לעשות את זה, אני לא יכול לעשות את זה יותר. אז מה, אז אתה תקשיב לי, כי אני הקשבתי לך כשדיברת, אני לא מוכן לדבר יותר עד שלא משלמים לי מינימום, אמי? וגם אני כבר אמרתי את זה בפינה פעם, שמודי אמר שהוא לא מרשה לי לדבר. מה אתה חושב שזה? הוא אמר, אני לא מוכן לדבר יותר בלי כסף, ושלא תגיד לי לשיר יותר שירים, כי אני לא אוהב את השירים האלה. אני אגיד זה רם לדלקור, אני לא יכול לשיר את השירים האלה, ושלא תעיז לבקש ממני. אני רוצה לשיר מתי כספי, מה יש זכותי יפה לי ברשותי? אני אשיר את מתי כספי דווקא, ואתם תדברו עם הסוכנת שלי, ותסגרו איתה על מחיר, כי אחרת אני לא מדבר. לא צריך. אנחנו נראה עכשיו קליפ של Two Unlimited, שהם מכונת להיטים בלתי ניתנת לעצירה. הם גילו נוסחה לעשות לפי הלהיטים, ואחר כך הם גילו שלא רק שדי, שלא רק שלא צריך לשנות את הנוסחה, בכלל לא צריך לשנות את השיר. אפשר לעשות לו כמה תיקונים קוסמטיים ולשווק אותו שוב תחת שם אחר. היה להם אז את No, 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 there's no limit. ועכשיו יש להם את Maximum Overdrive, אתם מוזמנים לרקוד בסלון לענתכם. Maximum Overdrive, ועכשיו לפינה לענייני צבא וביטחון, נמצא איתנו אלוף משנה שלמה, שלום לך. אני לא מת על זה שאתה משתמש בשם הפרטי שלי. קצין שמכבד את עצמו מקפיד בדרך כלל שיקראו לו רק באות הראשונה של השם שלו. לכן אני מציע שמעכשיו תתחיל לקרוא לי אלוף משנה ש... זה מצלצל הרבה יותר טוב. בסדר, אלוף משנה ש... יעל תביב... אלוף משנה ש... אל תביב, מאשקלון. שואלת, למה פקידות צריכות להכין לקצינים קפה? מה יש קצינים לא יכולים לעשות קפה לעצמם? זה באמת נושא שהשתיקה יפה לו.
מה שקורה זה שבשנים האחרונות יש ירידה דרסטית באיכות כוח האדם שמתגייס לצה"ל, ובאמת קצינים לא מסוגלים לעשות לעצמם קפה. בעיה של קורדינציה, אבל אנחנו מטפלים בזה. יש עכשיו קורס בבה"ד 1, קורס מיוחד של שימוש בכפית, ואנחנו מקווים שעד שנת 96 אנחנו נוכל להוציא את הגרבר מהמנות קרב ולשים אוכל שממש צריך לאכול עם סכין ומאזלים. אורי הכהן מכרמיאל שואל מה זה קלאב. קלאב זה ראשי תיבות של כול קלאב ביג'י. ביג'י זה גם ראשי תיבות. בכלל יש הרבה ראשי תיבות בצבא. זה כן. מאוד חשוב העניין הזה של הראשי תיבות. אני לא יודע בדיוק למה, אבל זה חשוב. בסדר. דבור האמיר מבית בית, שזה ראשי תיבות... בריג'יט ברדור. בני ברק. שואלת, האם צה"ל מתחשב בבקשות של מתגייסים ומשבץ אותם לפי העדפותיהם? בהחלט. בשנים האחרונות כל אחד יכול לבחור לעצמו את היחידה בה הוא רוצה לשרת, את התפקיד, וגם לקבוע לעצמו את המשמרות. ולא רק זה, החל מהשנה הבאה כל אחד יוכל לקבל הביתה לניסיון יחידה לשבועיים ניסיון הביתה, בלי שום התחייבות, הוא יכול להחזיר אותה אחר כך, והוא עדיין ישתתף בהגרלה של סוף שבוע זוגי בטבריה. בסדר. בבית החייל אבל. לירן גור מתל אביב שואל, האם צריך ידע מוקדם בערבית כדי להיות במסתערבים? כל הנושא הזה של המסתערבים, האמת, הוא טיפה בעייתי. למה? כי אם תהיה מלחמה, מה הם יעשו? הם ישבו על הגדר ויחכו לראות איזה צד מנצח, ולצד הזה הם יצטרפו. לכן בזמן האחרון אנחנו מנסים להגביל אותם, גם באמצעות הוראות חדשות של פתיחה באש, וגם באמצעות ממצדיקים שדופקים להם תלונות על זה שהם מסתובבים בלי כומתה. טוב, זה מספיק להפעם. טוב, שלמה, תבחר גלויה. אמרתי, זה מספיק להפעם. בוא, צריך לבחור... תבחר אתה. טוב, תחזיק לי רגע. לבחוש קפה אני לא יודע, איך אתה רוצה ש... ככה, מצוין. יעל תביב מאשקלון, 10 וידאו קליפים עבריים ערוכים מעל גבי קלטת, נמצאים בדרך אלייך. ועכשיו אליר מקפלן, שנחשב הבטחה כבר הרבה זמן ועושה רושם שהוא סוף סוף עומד לקיים. בשנות ה-80 היה לו להיט אחד גדול מאוד, שנקרא אז מחפשת. אחר כך הוא היה זמן מה ותערובת אסקוט, ועכשיו סוף סוף עומד לצאת תקליט הבכורה שלו. כך זה נראה. כבר שומעים ברדיו את השיר מודדת, ועכשיו גם זה הפלא ופלא, פועל בגוף שלישי הווה. שיר חדש, פה הקרנת בכורה של הקליפ, זה נקרא מחטט. עיר מקפלן מחטט, ועכשיו אנחנו אל עד פה, הטור האישי של אלכס בענייני רוק. אלכס, אלכס, אני עכשיו. תראה בשתי דקות. תודה. יש לה עקבים. אלכס, הרבה פעמים אנחנו שומעים את הביטוי מנהיג של להקה. איך מחליטים מי יהיה מנהיג של להקה? עושים הגרלה. זה לא צריך להיות זה שכותב את החומר, זה ששר. בדיוק. ואיך בוחרים מי ישיר? ומי יכתוב את החומר? איך? עושים הגרלה. תראה, בוודאי שיש מקרים שבהם יש מנהיג טבעי, ואז אין בעיה. כמו מתי קספי למשל. או קובה. קובה? פידל קסטרו. תראה, מנהיג זה מנהיג, זה לא משנה באיזה תחום. האמת היא ש... או. תודה. אתה רוצה משהו? לא, תודה. חשבון. תראה, קח למשל את סטלין ואת הביטלס, כן? מי כתב להם את Back to the USSR? סטלין כתב את המילים של Back to the USSR? את הלחן. רינגו כתב את המילים. אינו, ומי עוד איזו דוגמאות? תראה, יש את רפול. כן, רפול. הוא בתור המטכ"ל, הוא אמר לעצמו, למה אני צריך להחזיק חיילים ולהקות צבאיות אם אני יכול לעשות את זה לבד? אני אגב ראיתי את ההרכב שלו ב-82 בעין פשחה. הם ישבו בחצי גורן על שרפרפים, בבוץ, כן? וניגנו על פחים של שמן זית בידיים שלובות. זה היה... הייתה אווירה קסומה בערב הזה. יכולת לשמוע סיכה נופלת לבוץ. אבל אלכס, רפול זה לא בדיוק רוק. ודאי שלא, אבל גם ברוק. קח למשל את עוזי חיטמן. מה הבעיה שלו? נו, מה? שאין לו מנהיג. והוא עשה הגרלה. אני תמיד אומר, אם יש לך מנהיג, כל מה שאתה צריך זה קומץ אנשים נאמנים, עם גאטקץ וכאלה של שמחת תורה, 3 אקורדים, ואתה מסודר. זהו? זה מספיק? 4 אקורדים. למי אני נותן? אנחנו נטפל בזה. אלכס, תודה רבה לך. ועכשיו קצת נוסטלגיה עם להקת טיסלאם, זה מתוך התוכנית המנוחה עוד להיט, עוד מהתקופה שאלי ישראלי נהג להגיש אותה. 1983, השיר הזה נקרא בוקר של כיף, זה מתוך התוכנית עוד להיט, וכאן אנחנו גם נפרדים, וכשאני אומר נפרדים אני מתכוון לזה. שלום.